Галит Гудман, блядь, Галит, блядь, Гудман, блядь. Они хорони, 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 хорони. Они вот сейчас там. Вот сейчас там. Кэс Эммо. Они вот сейчас там. Или Тизи, Рохфил Тизи. Они вот сейчас там. Они вот сейчас там. השונאים שלנו מוציצים את הדם שלנו. אז למה לא היית אומרת שאנחנו מוציצים את הדם, את הדם של השמאלני הטהור עם הדם הכחול, הבלונדינים, כמוך בלונדינית, גלית גוצ'מן, גוצ'מן, גוצ'מן. ואנחנו עושים מהדם הזה מצות לפסח. עם אף היהודותי הגדול שלנו.